ברוכים הבאים לאתר פתח תקוואי, השבת פרשת מסעי, בו אנחנו בסייעתא דשמיא מסיימים את הספר הרביעי, ספר במדבר, בעזרתו יתברך. בהמשך הפרשה אנחנו נקרא על פרשת ערי מקלט, שמשה רבנו ציווה להכין, וכל זה בשביל הרוצח בשגגה. אדם שרצח בשגגה ועכשיו מפחד כאשר גואל אדם רודף אחריו להורגו, אמרה התורה, ערי מקלט תעשה לרוצח בשגגה. היו מכינים שלטים בערים, שילוט, חיצים, איפה נמצא ערי מקלט. בכל זה למה? כדי שאותו רוצח, תוך כדי שהוא נס על נפשו, הוא לא יצטרך לשאול כל אדם, איפה זה ערי מקלט? ואז האנשים יבינו, הוא רוצח בשגגה עכשיו, הנה הוא בורח, על מנת להוריד ממנו את הבושה הזאת. לכן דורשת התורה, ערי מקלט תעשה, ולא רק זה, לא צריך לסמן אותם. יותר מזה, ישנה מצווה שלוש פעמים בשנה, יראה כל זכורך את פני האדון, צריך לעלות לרגלים, שמה אין עניין לעשות שילוט, ירושלים, הר הבית, אין עניין. אדרבה, שמה לא צריך שילוט, שישאלו אנשים, איפה ירושלים? ואז זה ייכנס לתודעה הציבורית, יש ירושלים, יש בית מקדש, יש קורבנות. אבל פה, לגבי הרוצח בשגגה, אין שום חיצי. יש חיצי, יש סימון, אדרבה, כדי שאותו רוצח, אפילו שהוא רוצח, בשגגה, על מנת שהוא לא ייעלם, על מנת שלא יהיה לו בושה שכל העולם צריכים לדעת, הנה עכשיו אני רץ על נפשי, נס על נפשי, בגלל שנפל בידי העניין של הרצח בשגגה. ופה אנחנו לומדים כמה התורה חסה על כבודו של אדם. לא מזמן קראנו פרשת בלק, סוחר את בלעם, ובלעם היה השכם בבוקר ויחבוש את אתונו, והנה האתון מוכיחה אותו. אומרים חז"ל, האתון הזאת נעלמה מן העולם. למה? כדי שהאתון הזו לא תלך ברחוב ויגידו, הנה האתון שהוכיחה את בלעם. ואז מה? בלעם יעלב מזה, אבל לכאורה הזמן שיעלב, הוא רצה לקלל את עם ישראל. התורה עושה חשבון, אפילו לגוי, גוי טמא שרצה לקלל את עם ישראל, התורה לא רוצה שיהיה לו בושות, חסה על כבודו. זה ערך עליון שהתורה מלמדת אותנו, שאדם יראה לנכון שכל יהודי וכל אדם הוא בצלם אלוהים. וכמה אנחנו צריכים לראות לנכון, הנה משה רבנו, לפני פטירתו, מה חשוב לו, ערי מקלט. לדאוג לחלש, לדאוג לאחר, לדאוג לרוצח בשגגה. אם אנחנו בעזרת השם נלך על פי מה שכתב בספר דנה דבי אליהו, אמר אליהו הנביא, ומה הקדוש ברוך הוא מבקש מכם? שתהיו אוהבים זה לזה ומכבדים זה את זה, שכל אדם יראה במעלת חברו, נושא בעול חברו, ירגיש בצער של השני, ישמח בשמחתו של השני. בעזרתו יתברך נזכה כולנו בימים הללו לגאולה שלמה, ימי בין המצרים, כל רודפיה ישוגוה בין המצרים, נזכה לאהבת השם ולגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.